נפתור שאלה מתוך בגרות 571, זה קיץ 2024, מועד א', שאלה אחת, סעיף א', השאלות הקצרות. זה אינדוקציה, ובואו נתחיל. הוכיחו באינדוקציה מתמטית או בדרך אחרת, כי השוויון שלפניכם מתקיים בעבור כל NTV. השוויון הזה זה 4 שוות 13, 5N בריבוע, 3N חלקי 2, ופה N, N ועוד 1, 5N ועוד 7 חלקי 6. שזה מתקיים, זה וזה שווים עבור כל N. השלב ראשון אנחנו בודקים את נכונות הטענה עבור N שווה 1. מה זאת אומרת? אנחנו מציבים פה 1 במקום N, 5 כפול 1 בריבוע, ועוד 3 כפול 1 זה 8, 8 חלקי 2 זה 4. אגב שמאל זה 4 עבור N שווה 1. בואו נבדוק את זה פה. 1 כפול 1 ועוד 1 זה 2. כפול. 5 כפול 1 זה 5 ועוד 7 זה 12. לחלק ל-6. זה וזה מצמצמים זה 2, 2 כפול 2 זה 4. 4 שווה ל-4 וזה לכן הביטוי הזה שווה עבור N שווה 1. שלב שני, הנחת האינדוקציה. אנחנו אומרים שבעצם הדבר הזה שווה לזה עבור כל K שווה ל-N. כל K TV, K שווה ל-N. בסדר? זו הנחת האינדוקציה. כלומר שהביטוי הזה שווה לזה ו-K הוא TV. עכשיו אנחנו נוכיח את הטענה עבור N שווה K ועוד 1. זאת אומרת, בכל מקום שרשום N, אנחנו נרשום K ועוד 1 ונוכיח שזה מתקיים. אני אסביר את זה, היות וזה ארוך, נתחיל מפה. 4 ועוד 13 ועוד. במקום N, 5K בריבוע. ועוד 3K חלקי 2. זה עד לפה הביטוי. עכשיו אני מציב במקום N, אני מציב K, בכל מקום שרשום N, אני מציב K ועוד 1. זאת אומרת, ועוד 5, K ועוד 1 בריבוע, זה, ועוד 3, K ועוד 1, חלקי 2, אנחנו מוכיחים את הטענה עבור K, N שווה K ועוד 1. ולכן בכל מקום שרשום N, אנחנו נציב K ועוד 1. זה N, אז זה יהיה K ועוד 1, כפול, שימו לב, N ועוד 1 זה K ועוד 1, ועוד 1 זה K ועוד 2, אולי נצטרך למחוק פה משהו או להקטין את זה, 4 פלוס, 5, K ועוד 1 זה ה-N, ועוד 7, חלקי 6. זאת אומרת, אם אנחנו מוכיחים את הטענה הזו שהדבר הזה שווה לזה, אז הוכחנו את, את מה שביקשו מאיתנו, בסדר? שהביטוי הזה מתקיים עבור כל N. טוב, מפה זה אלגברה, כל הדרך בעצם זה אלגברה. תסתכלו מה אנחנו עושים. אנחנו צריכים להוכיח שהאגף הזה שווה לזה. אנחנו נטפל באגף הזה עד שנגיע לאגף הזה, רק שפה נעשה איזה טיפול קטן. בסדר? נעשה איזה טיפול קטן. בואו נמחק את זה כבר, לא צריך. זה K ועוד 1, אני משאיר אותו. K ועוד 2, אני משאיר. פה אני אפתח סוגריים, זה 5K ועוד 5 ועוד 7. חלקי 6. אז זה K ועוד 1 נשאר, K ועוד 2 נשאר, פה 5K. 5 ועוד 7 זה 12. אז מה שכתוב פה זה 5K ועוד 12. זהו, לא ניגע באגף ימין יותר, רק סידרנו אותו. אנחנו נוכיח שהביטוי הזה שווה לזה, והוכחנו את מה שרצו. אלגברה, חברים, אלגברה. אז נסתכל שעל פי הנחת האינדוקציה, זה, הנה הוא, הוא שווה לזה. אז אנחנו נחליף אותך בזה. בסדר? את כל הדבר הזה נחליף בזה. K, K ועוד 1, ו-5K ועוד 7. חלקי 6. ועוד הדבר הזה, 5K ועוד 1 בריבוע, ועוד 3K ועוד 1, חלקי 2. אנחנו נטפל בזה עד שנגיע לביטוי הזה, וזאת תהיה ההוכחה. עכשיו, לצורך ההסבר והפשטות, תשימו לב, אני רוצה להפריד במכנים. זה חלקי 2, נכון? וגם זה חלקי 2. זה מכנה משותף, הוא משמש גם את זה וגם את זה. אז אני ארשום את זה ככה. זה חלקי 2, סתם עושה משהו שהוא אסתטי. לאחר מכן, אני רוצה שלכולם יהיה אותו מכנה. מכנה 6. אז נעשה מה שנקרא הרחבת שברים. את זה אני אכפול כפול 3 ואת זה כפול 3. אם אני כופל את זה כפול 3 זה 6, אז גם את זה כפול 3 זה 15.
את זה כפול 3 זה 6, ואת זה כפול 3 זה יהיה 9. הרחבת שברים, בסך הכל כדי שיהיה דיבור אחיד. עכשיו את כל זה, את כל המונים האלה, אני יכול לעשות תחת אותו מכנה, כאילו 6. וכל אלה יהיו פה. בסדר? K, K ועוד 1, 5, K ועוד 7, ועוד 15, K ועוד 1 בריבוע, ועוד 9, K ועוד 1. השלב הבא, אני אסתכל, אפשר להוציא גורם משותף, שימו לב, K ועוד 1, K ועוד 1, K ועוד 1. אני מוציא K ועוד 1. פה אני אפתח סוגריים רובעים, בואו נראה, מה נשאר פה? נשאר פה K, 5K ועוד 7. כן, נשאר זה וזה. ועוד 15, יש פה K ועוד 1 בריבוע, הוצאנו 1 כזה, נשאר 1 כזה. 9, את זה הוצאנו, אז בעוד 9, סגור סוגריים, חלקי 6. את הנחת האינדוקציה אני לא אצטרך. מה שאנחנו נצטרך בסוף זה לזכור שהדבר הזה צריך להוביל לזה. אז בואו נעשה, אנחנו נתעסק בזה. K ועוד 1, כפול, בואו נסדר. 5K בריבוע, ועוד 7K, ועוד 15K, ועוד 15 פלוס 9, ועוד 15 פלוס 9. כל זה חלקי 6. אני רואה שאפשר לחבר, שימו לב, יש לנו פה 15 ועוד 7K זה 22K. 15 ועוד 9 זה 24. זורק מבט לאיזה ביטוי אני צריך להגיע, אני צריך להגיע לזה. עכשיו אני הולך להראות לכם את זה בשתי דרכים. שימו לב, יש פה K ועוד 1, K ועוד 1, 6, 6. פה יש לי את הביטוי הזה, ואצלהם יש את הביטוי הזה. אם אני רוצה להיות קצת חכם ולחסוך לעצמי עבודה, אני רוצה לבדוק אם זה זה זה. אני אלך רגע לצד, K ועוד 2, כפול 5K ועוד 12, אני אפתח סוגריים, אם יוצא לי את זה, אז מיד אני יכול לומר שזה זה זה, ונגמר ההוכחה. 5K בריבוע, ועוד 12K, ועוד 2 כפול 5 זה 10K, ועוד 2 כפול 12 זה 24. 5K בריבוע, ועוד 22K, ועוד 24. אוקיי, אז זה טרינום, טרינום ארוך מה שנקרא, והוא, אני יכול לפרק אותו לזה. תלמידים עכשיו ישאלו, האם מותר? לא צריך להראות את זה? אז זה מותר חברים, בסדר? תכף אני אראה לכם גם איך להראות את זה וזהו. עוד פעם, עמדתי מול ביטוי כזה, בגלל ההיגיון, אמרתי שזה כנראה צריך להיות שווה לזה. בדקתי את זה בצד, ראיתי שבאמת זה זה זה, פרקתי והנה, ואמרתי, הנה, ההוכחה. לקחנו את הדבר הזה, פיתחנו אותו, והגענו לדבר הזה, זה אומר שזה נכון. עכשיו אני אראה לכם איך אני מגיע לזה בלי זה. תמיד יש את הילד, אבל איך אני יכול להגיע לזה לבד, נכון? תמיד. בסדר, אין בעיה. אז שלימדתי טרינום ארוך, אז תלמידים, למה צריך טרינום ארוך? אז הנה, בשביל השאלה הזו. זה נקרא טרינום ארוך. אני אקח אותו ואני אגיע לזה. 5K בריבוע ועוד 22K ועוד 24. אז פירוק טרינום, שימו לב, ברעיון אנחנו לוקחים שני מספרים שהסכום שלהם זה A, נכון, המקדם של X בריבוע, זה B, המקדם של X, וזה C, המספר החופשי. שני מספרים שהסכום שלהם זה B. ובמקביל, שני המספרים, המכפלה שלהם, זוכרים איך זה היה בכיתה ת', זה לא זה, אלא זה זה בעצם כפול זה. 5 כפול 4 זה 120. תחשבו טוב על שני מספרים, שהסכום שלהם למשל זה 10 ו-12, הסכום באמת 22, ו-10 כפול 12 זה 120. מה שעושים בשלב הזה, את זה מפרקים. שימו לב, אני רושם 5K בריבוע, ועוד במקום 22 אני רושם 10 ועוד 12. 10K ועוד 12K. פלוס 24. עכשיו אנחנו מוצאים גורם שותף בזוגות. גורם שותף לזה ולזה, גורם שותף לזה ולזה. גורם שותף לזה ולזה זה 5K, סוגריים, פה יהיה נשאר K, ופה
5K יוצאת, נשאר 2. ועוד, מה גורם שותף פה? 12. הוצאתי 12, נשאר פה K, ועוד 24 על חלק 12 זה 2, זה. ועכשיו הוצאת גורם שותף לפי קבוצות, זה וזה, גורם שותף לזה ולזה. K ועוד 2, הוצאתי אותו, סוגריים, נשאר לי 5K, ונשאר פה 12. מה זה אומר? שהדבר הזה מתפרק לזה. 5K ועוד 12 כפול K ועוד 2. אבל בהיגיון אפשר לראות את זה, בסדר? אפשר לוודא. שאלה אחת, אנחנו בסעיף ב'. נתונות הפונקציות fx, f-tag ו-f-tagיים המוגדרות כולם בתחום x שונה מ-0. בסרטוט שלפניכם מתואר גרף הפונקציה f-tagיים. לגרף הפונקציה f-tagיים יש 3 נקודות חיתוך עם ציר ה-x. ושיעוריהן d0, b0, a0. הנקודה c היא, הנה היא, היא נקודת הקיצון של הפונקציה f-tagיים. הבא באמצעות e, d, c, b, a, אם יש צורך, את תחומי העלייה והירידה של f-tag. f-tag, בסדר? אז שימו לב מה המשחק פה. f-tagיים, אנחנו רוצים את f-tag. f-tagיים היא הנגזרת של f-tag. אז עכשיו אנחנו מסתכלים על הנגזרת, ואנחנו רוצים לנתח את הפונקציה של f-tag. f-tag תשחק את הפונקציה, f-tagיים את הנגזרת. איך אנחנו מוצאים תחומי עלייה וירידה? אנחנו עושים טבלה, בודקים אחד הנגזרת של הפונקציה מתאפסת. הנגזרת של הפונקציה שלנו, הפונקציה שלנו לא לשכוח זה f-tag. זה f-tagיים, או נעשה הפוך. f-tagיים, זו הנגזרת וזו הפונקציה. איכן הנגזרת שלנו מתאפסת? קודם כל תחום הגדרה, לא לשכוח. אנחנו עושים טבלה, תחום הגדרה, יש לנו 0. מתאפסת ב-a, אני רושם. מתאפסת ב-b. ומתאפסת ב-c. 0, 0, 0. אחר כך, אנחנו קודם כל בדקנו איך הנגזרת מתאפסת. אחר כך בודקים אם היא חיובית או שלילית. בדרך כלל על ידי מחשבון, נכון, הצבא. אבל פה רואים, משמאל A חיובית. הנגזרת, כלומר f-tag חיובית. מה זה אומר על הפונקציה שלנו? עולה, f-tag. זו הנגזרת, זו הפונקציה. הלאה, בין A ל-0, f-tag שלילית. מה זה אומר על הפונקציה עצמה? f-tag יורדת. בין 0 ל-b, הנגזרת שלילית. מה זה אומר על הפונקציה שלה? יורדת. בין b ל-d, הנגזרת חיובית, זה אומר שהפונקציה עולה. ומ-d, למה רשום פה? לא c, סליחה. d, זה ההתאפסות, איך אני מתאפסת. מימין ל-d, היא שלילית, וזה אומר שהפונקציה יורדת. אז אפשר לראות את הנקודות קיצון, ביקשו תחומי עלייה וירידה, פשוט צריך לכתוב את זה בצורה מסודרת. עלייה, פה, x קטן מ-a, עלייה של f-tag, בסדר? ירידה, ירידה, ופה, x קטן מ-d, גדול מ-b. וירידה, x גדול מ-d, x בין b ל-0, x בין 0 ל-a. בסדר, זה הניתוח. ועכשיו אנחנו ב-ב' 2. נתונה הפונקציה hx המקיימת, hx היא מקיימת h-tag, אפשר למחוק את זה. h-tag היא f-tagיים מינוס e. הפונקציה hx מוגדרת לכל x שונה מ-0, כמו כל הפונקציות שהיו לנו עד עכשיו. ואז שואלים אותנו ככה וככה. בואו נראה איך נראה הגרף של h-tag. זה בעצם, זו הזזה אנכית, נכון? קח את f-tagיים, תוריד אותה e יחידות למטה. אז כל זה יורד למטה בגודל של e, אז היא תגיע לפה. יש לה סימפטוטה ב-x של 0, היא תגיע לפה. הנקודה C תהיה C0. גם הגרף פה יורד. אני לא יודע איפה הוא חותך את ציר X, אבל בטח לא ב-A. בסדר? זה לא ב-A.
זו התמונה, זה הגרף של H-Tag, כי זה הזזה אנכית, למטה, ב-E יחידות. ועכשיו שואלים אותנו, מיצו כמה נקודות קיצון וכמה נקודות פיתול יש לפונקציה HX, אם יש כאלה, נמקו את תשובתכם. אז אמרנו כמו קודם, רוצים לדעת, זה H-Tag, רוצים לדעת נקודות קיצון של פונקציה, בודקים איך היא מתאפסת. הנה היא מתאפסת פה, אבל זה לא מספיק. היא מתאפסת גם פה. אבל תראו, היא שלילית פה, שלילית פה. אז זה לא נקודת קיצון ב-HX. פה חיובית, ואחר כך שלילית. כלומר, עלייה, ירידה. יש לה נקודת קיצון אחת, אפילו אפשר להיות בטוחים שזה מקסימום, עלייה וירידה, חיובית, אחר כך שלילית. והכלל אומר, כשלנגזרת יש קיצון, לפונקציה יש פיתול. יש לה רק קיצון אחד, ולכן ל-HX יש פיתול אחד. דרך אגב, זו נקודת הפיתול שמשתחלת לנו, נכון? בכיתה י' קצת תלמידים מתבלבלים. אנחנו לוקחים את F-Tag ומשווים אותה ל-0. ואז עושים, אומרים נקודות קיצון חשודות, ואז אומרים, זו קיצון, ואז קופצים צועקים, זו פיתול, זו פיתול. ותלמידים בכיתה י' חושבים שככה מוצאים נקודות פיתול. לא, זו נקודת פיתול שהשתרבבה לנו משום ש-F-Tag פה מתאפסת, ולכן היא השתרבבה לנו. אבל זה ככה לא מוצאים נקודות פיתול, לוקחים F-Tag-I, משווים ל-0. בכל מקרה, בהסתכלות, זה היה הערת ביניים, בהסתכלות על גרף של נגזרת, אנחנו יכולים לדעת כמספר נקודות הקיצון של ה-H-Tag, כמה נקודות פיתול יש ל-HX. בסרטוט שלפניכם מתואר גרף הפונקציה FX, ועליו כתובים כל שיעורי נקודות החיתוך, עם ציר X ושיעורי נקודות המינימום שלה, 5,0, מינוס 5,0, מינוס 0, מינוס 3. נתונות הפונקציות האלה, GX זה FX ועוד M, ערך מוחלט על הכל, ופה HX ערך מוחלט על FX ועוד M. M הוא פרמטר בין 0 ל-2. הבא באמצעות M אם יש צורך את שיעורי נקודות המקסימום של GX. בואו נראה. שימו לב, אנחנו מתחילים מבפנים. GX זה קודם הרמה של M יחידות. קח את FX, תרים אותה M יחידות. אז שלב ראשון אני מרים. עכשיו, היות ו-M קטן מ-2, אלו איך אני אקבע את הקודקוד? לדוגמה, אם אני מרים את זה יחידה וחצי למעלה, אז איך אני אדע איפה הקודקוד? זה יהיה מינוס 3 פלוס 1.5. ואם אני מרים את זה שתי יחידות למעלה, נניח, אז זה יהיה מינוס 3 ועוד 2. אז אם אני מרים את זה M יחידות למעלה, אז הקודקוד מתרומם למינוס 3 פלוס M. בסדר? כמו שאתם רואים, מינוס 3 פלוס M, בגלל ש-M קטן מ-2, הוא לא עובר את ציר X, הוא יהיה עדיין מתחת ציר X. אז זה שלב ראשון, זה הרמה למעלה. לא חשוב מבחינת הציור, אבל מה שחשוב לנו שזה 0, ואמרנו שהקודקוד זה מינוס 3 ועוד M, או אני יכול לרשום M מינוס 3. אותו דבר, בסדר? מינוס 3 פלוס M, M מינוס 3. אוקיי. רגע, כן, בסדר. זה, אני לא יודע מה החיתוכים הצירים. אבל זה הרמה. עכשיו, היפוך, עכשיו עושים ערך מוחלט, זה מה שאני מסרטט פה, סרטטתי פה זה FX ועוד M, עכשיו ערך מוחלט. מה עושה ערך מוחלט? את מה שחיובי הוא משאיר חיובי, ומה ששלילי הוא יהפוך לחיובי. תכף נמחק. ולכן תתקבל נקודת קיצון ב-0 עדיין, אבל זה יהפוך, למשל אם היה נקודת קיצון ה-Y מינוס 3, אז זה יהיה 3. מינוס 4 זה 4. בקיצור, המספר הנגדי לזה. איך עושים מספר נגדי ל-M מינוס 3? כופלים במינוס 1. מינוס M פלוס 3. 3 מינוס M. זה הקודקוד והוא מסוג מקסימום. ושימו לב שלא ביקשו מאיתנו, יש לו גם נקודות מינימום. לא ביקשו אותם. בסדר? לא ביקשו אותם. שמתם לב, קודם כל הרמה, ואז שבירה. כן, מצאו, הביאו באמצעות M, אם יש צורך שיעורי נקודת הקיצון של GX, את נקודת המקסימום של GX. הבנו. עכשיו, הביאו באמצעות M, אם יש צורך את שיעור נקודות הקיצון של HX וכיווי צוגה. עכשיו, HX זה סיפור אחר. יש פה קודם ערך מוחלט. קח את FX, תעשה ערך מוחלט. עוד פעם, מה עושה ערך מוחלט? את החיובי הוא משאיר. הנה. מינוס 5 פה, ו-5, 0, את החיובי הוא משאיר, ומה הוא עושה לשלילי? הופך אותו לחיובי, וזה מה שיקרה. זה שלב ראשון, הערך מוחלט.
ויש פה נקודת קיצון, 0, 3, בסדר? 0, 3, זה יתרומם לפה. זה ערך מוחלט, מה שעשינו עד עכשיו. עכשיו נרים את זה, אין יחידות למעלה. זה האמת, נשאיר את זה ככה, ואז, וזאת היא HX, הסופית. זה ערך מוחלט של FX. עכשיו נרימים, כמה יחידות? אין יחידות למעלה. אז זה יהיה, יישאר אותה צורה. פה זה X5, אבל ה-Y כבר לא 0, אלא 0 ועוד M, כי הרמנו M יחידות למעלה. וזה מינוס 5, וה-Y כבר לא 0, כי הרמנו M יחידות למעלה, זה מינוס 5 M. והקיצון, ה-X נשאר 0, וה-Y זה 3, ועוד M, כי הרמנו 3, M יחידות למעלה. ועכשיו אומרים לנו, בא באמצעות M את נקודות הקיצון ואת סוגן, אז כותבים מינוס 5 M, 5 פסיק M זה מינימום, 0 ו-3 פלוס M זה מקסימום. ועכשיו לפניכם שתי טענות, 1 ו-2, קיבלו בעבור כל טענה אם היא נכונה או אינה נכונה, נמקו כתקוויתכם. הפונקציות GX ו-HX חיוביות לכל ערך של X, זו טענה הראשונה. הפונקציות GX ו-HX חיוביות לכל ערך של X, טוב שסרטטנו מראש. האם את מספיק להראות שהטענה לא עובדת על אחד מהם וזהו? האם הן חיוביות? פה באמת רואים את ה-HX חיובית לכל X, כן? כל הגרף מעל ציר X. לעומת זאת, איפה ראת? GX. GX היא לא מעל ציר X. יש פה שתי נקודות, אני לא יודע מה השיעורים שלהם, שתי נקודות שה-Y אני יודע, שהן נמצאות על ציר X, לכן ה-Y שלהם 0. בנקודות האלה, Y שווה 0, Y זה לא חיובי ולא שלילי. אז היא לא חיובית לגמרי. לכל X. כדי שתהיה חיובית היא צריכה להיות ממש מעל ציר X. אם יש לה נקודות על ציר X, אז בנקודות האלה היא לא חיובית ולא שלילית. אז אי אפשר לומר, הפונקציות GX חיוביות לכל X, משום ש-GX היא לא. אז הטענה אינה נכונה. לא שאלו אותנו, תבדקו לגבי כל אחד אם, אלא אמרו שתיהן חיוביות. לא. אחד כן, אחד לא, אז לכן הטענה לא נכונה. לכל ערך של M בין 2 ל-0, בסדר, זה ה-M הרגיל שלנו, מתקיים שהישר y שווה m ועוד חצי חותך כל אחת מהפונקציות בשלוש נקודות. m ועוד חצי. יותר נוח לי להסתכל פה. m ועוד חצי. תסתכלו. פה זה m. אם אני אעביר קו כזה, זה ציר x. זה m. כי השיעורים של הקיצון פה זה m. ופה למעלה זה m פלוס 3 או 3 פלוס m. אז m ועוד 1.5 חייב לעבור פה באמצע. הנה, בכמה נקודות הוא חותך את הפונקציה הזו? hx, 1, 2, 3, 4. בסדר? m ועוד חצי, ב-4 נקודות. הוא חותך ב-3 נקודות, כבר הראיתי שהוא חותך ב-4, ולכן זה לא נכון, אני לא צריך לבדוק את זה פה. המרובע ABCD הוא בר חסימה במעגל. המרובע ABCD הוא בר חסימה, אז סרטטתי פה בנפרד. מה זה אומר שמרובע הוא בר חסימה? זה שהסכום של הזוויות הנגדיות שלו הוא 180 מעלות. זו ועוד זו 180 מעלות, זו ועוד זו 180 מעלות. לא שוות, כן? הסכום שלהם 180. הנקודה F נמצאת על המשך... AD הוא קוטר, זה חשוב. AD הוא קוטר במעגל, לכן הוצאתי את זה החוצה. AD הוא קוטר. ו-FB מונח ל-FA, סימנתי פה 90 מעלות. FB, FA. כמתואר בסרטוט, צריך להוכיח שמשולש A, C, D, דומה למשולש A, F, B. בואו נסתכל מי אלה המשולשים. A, C, D, A, F, B. בואו נתחיל קצת לעשות סדר בנתונים. תראו, היות והוא חסום במעגל, הוצאתי את זה כדי שנוכל לראות את זה באופן מוחשי. תסתכלו, זה קוטר. יש פה זווית היקפית שנשענת על קוטר. זווית היקפית שנשענת על קוטר שווה 90 מעלות. מי זו? זווית ABD. יש פה גם את זו. לא יודע מי שצריך אותה, אבל ACD היא זווית היקפית שנשענת על קוטר, היא גם 90 מעלות. ACD. כמו כן, יש פה גם זוויות כאלה מתחלפות, כן? זוויות מתחלפות. למשל, תסתכלו. הזווית הזו... A, D, B, זוויות, לא זוויות מתחלפות, סליחה, זוויות היקפיות, בין הנשענות על אותה קשת, וזו, זו וזו למשל.
מה עוד? יש לנו BAC, הזווית הזו, נשענת על BC, אז גם זו נשענת על BC, זו. אני כרגע לא מסמן, נראה איזה דבר נעשה מהם. איזה שימוש נעשה. בסדר? שימו לב, זוויות היקפיות, פה אולי אפשר לראות את זה בצורה בולטת, נכון? זו וזו שוות. זו וזו. בסדר? נזכור שמרובע A, B, C, D הוא בר חסימה. אני מחק רגע את ה-90 פה, פחות חשוב. הראינו זווית אחת, 90-90. הוא בר חסימה, כלומר, הזווית הזו וזו, A, B, C, D, אלה זוויות נגדיות, והתכונה שלהם משלימות ל-180 כי הן חסומות במעגל. אז אם אני אקרא לזו אלפא, אז זו תהיה אלפא, זו תהיה 180, סליחה, מינוס אלפא, והצמודה לה תהיה אלפא. זו אלפא, זו הנגדית למשלימה ל-180, 180 מינוס אלפא, זו צמודה לה, אז אלפא. ובזה סיימנו. למה? כי יש לנו את זווית 90 מעלות, יש פה אלפא, וגם פה אלפא. לכן הם דומים לפי זווית זווית. אנחנו נוהגים, אנחנו, מי שלומד איתי, נוהגים מיד אחרי שמראים שולשים דומים, לכתוב את היחס. AC, CD, אני עושה את הצלעות, AC, CD, ו-AD. למי זה מתאים? AC, אז זה מתאים ל-AF, CD, אז זה מתאים ל-FB, ו-AD מתאים ל-AB. אחר כך אם מביאים מספרים, אז אני מתייחס לזה. משבץ וכל מיני כאלה. נתון שזווית BDA, בואו נרחק את זו, BDA שווה 24 מעלות. חשב את היחס, כן, חשב את היחס, בואו נחזיר את ה-90, אלפא נמחק, חשב את היחס שבין שטח המשולש ACD, לבין שטח המשולש AFB. אז עדיין שני המשולשים הדומים. ברגע שדיברו איתי על יחס שטחים של משולשים דומים, אז מיד צריך לזכר שיחס שטחים של משולשים דומים הוא יחס הדמיון בריבוע. לוקחים את יחס הצלעות ומעלים אותו בריבוע. אז השטח SACD, היחס, נכון? אמרו ACD ל-AFB, SAFB, הוא יחס הצלעות בריבוע. דוגמה AD חלקי AB, בריבוע. למשל, או זה חלק הזה בריבוע, או זה חלק הזה בריבוע. זה יחס השטחים. בואו נסתכל רגע. ABC, ABD, יש לנו פה זווית, ולכן אני מתרכז במשולש ABD, הוא ישר זווית. במשולש ישר זווית יש לנו יחס בין צלעות, נכון? בין ניצב ליתר, זה נקרא סינוס. בין ניצב ליד ויתר, זה קוסינוס. בין שני, בין ניצב מול ניצב ליד, זה טנגנס. נסתכל רגע, תראו, יש פה AB ויש פה AD, הנה. אמנם הפוך, AB, AD, לא חשוב. ואני יכול למצוא את היחס ביניהם. עוד פעם אני אעשה סדר. אני ראיתי את AB ו-AD. SACD חלקי AFB, יחס השטחים הוא יחס הצלעות, אחד מאלה, בריבוע. אז אני אקח דווקא את זה. זה AD חלקי AB בריבוע. אם אני אדע את היחס של הצלעות האלה, אני אעלה בריבוע וזה יהיה יחס השטחים. סינוס 24, זה אומר לי AB, חלקי AD. נעשה רגע סינוס 24, זה יוצא 0.406736. זה היחס AB חלקי AD. אבל אם אני רוצה הפוך, AD חלקי AB, AD חלקי AB, תעשה הופכי של זה, כמו שעשית AD חלקי AB זה הופכי של זה, תעשה הופכי של זה, 1 חלקי זה, 1 חלקי זה הופכי של זה. זה יוצא 2.45859. זה היחס AD, AB. אז מה היחס השטחים? זה היחס הזה, אבל בריבוע. המספר הזה שיצא לנו, 2.45859 בריבוע. נעלה בריבוע, וזה יוצא 6.044. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם. אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. תודה, ביי ולהתראות.